אנחנו נדבר על הפסקת האש של עמוד, של מבצע עמוד ענן. מה אתה חושב? שמה, הפסקת האש? כן. מה השכל שבדבר? מה המהות העניין? מפסיקים זמן מסוים, אחר כך זה המשיך. הפסקת האש, זה הפסקה. הפסקה לפני המשיך. עכשיו, מה היגיון בדבר, מה החוסר היגיון בדבר? הרי לכאורה המבצע זה למה עשו אותו מלכתחילה? למה מלכתחילה יצאו ממבצע? להחליש את החמאס. למגר אותו לגמרי, אבל כנראה שזה לא יכול... לא יודע, לא נראה לי שזה יקרה בקרוב. עכשיו, אבל למה עצו מלכתחילה? בשביל שיבחרו בנתניהו, הרי. על הבחירות, הרי מה הסיבה? למה דווקא עכשיו? מה השתנה לזה מכל הלילות? מה השתנה? עכשיו, הם הפסיקו לראות פחות, הרי הם יורים את אותו כמות. למה אתה מפסיק? אם הפסקת, למה התחלת? הרי הם עושים בדיוק אותו דבר. הרי זה בדיוק אותו דבר, זה לא השתנה. הרי הראו את אותו כמות, את אותו זה, מה עשית? והוא ממשיך להבריח במנהרות, ממשיך להבריח. חומרי נפץ, אז למה הפסקת? עכשיו, אם הפסקת, אז למה התחלת? זאת אומרת, הפסקת אש זה יותר גרוע, כאילו, אם לא היו מתחילים אלה כתחילה, זה היה יותר הגיוני. עכשיו, גם התחלת, וגם הפסקת ולא צריך מזה כלום. אבל כן החלישו את החמאס. החלישו, במה החליו? הרתיעו? איך הרתיעו אותו? אינו המשיך. הוא לא מולה הרתיעו אותו. חיסלו להם את הרמת. עכשיו הוא חייב להמשיך כי הוא טיפס על איזה עץ שהוא לא יכול לרדת ממנו. רגע, מה זאת אומרת החלישו? מה הכוונה החלישו? קודם כל, פיצצו להם מלא נשק. מה זאת אומרת החלישו? גם הם פיצצו לך מלא דברים אחרים. מה החלישו? כן, אני חושב שהנזק שאתה הסבת להם באופן יחסי לגודל שלהם הוא גדול יותר מהנזק שהם הסבו לך. לא נכון, לא נכון. לא נכון? לא. חיסלת להם את הרמטכ"ל שלהם. והם חיסלו לך את החוסן הלאומי שלך. החוסן הלאומי שלך כבר... דרך אגב, זה הרמטכ"ל שלהם לשעבר. יש רמטכ"ל חדש. לא חיסלת אף אחד, יש לו הרבה מחליפים. לא חיסלת כלום. ומחרת אחוז הנשק שחיסלת. יש להם את אותו כאלה, יש להם את אותו יכולת לראות בך גם עכשיו. ירו פחות, ירו אותו דבר. יכולים לראות בך אותו דבר, יכולים לראות בך אפילו יותר. מה הנמשל שבדבר? מה הנמשל? אולי השיגו אבל דברים אחרים. מה השיגו? בלי תיאור קונספירציה. יש הסכם הפסקת האש. יש הסכמים. אבל ההסכם הזה לא אומר כלום, כי אתה יודע מראש יפרו אותו עוד מעט עוד פעם. מחר מחרתיים. הרי יודעים בוודאות של 99.99% תראה, האינטרסים הראשונים של החמאס לא השתנו. האינטרס הראשון שבגללו ירה בך לא השתנה. האינטרס הראשון שלמענו התחלת לראות על החמאס גם לא השתנה. מי רוצה הפסקת אש? הישראלים רוצים הפסקת אש. החמאס אין לו שום עניין בהפסקת אש. אם הוא לוקח הפסקת אש, זה רק אומר לך, תקשיב, אני צריך להביא עוד תחמושת, חכה קצת, נעשה הפסקת אש. מה שקורה באדם בפנימיות שהוא, זה אותו תהליך. מה קורה? תסביר אתה, מה קורה? אדם רוצה למיון, תודה. אתה יודע, לא? אני יודע, אבל תגיד אתה, לא תדבר. אדם רוצה שינוי, לא מספיק, הוא רוצה שיהיה לו יותר טוב, או שהוא פחדים, הוא רוצה להפסיק את הפחדים, אז הוא נותן איזה, מפסיק אותם זמנית, אחרי זה הם חוזרים, אף פעם לא הולך לשורש, תמיד בלוק של עצמו. אתה יודע, זה אותו סרט, אותו סרט. כמו שהיינו בגן, לא הביאו סוכריה, הוא רבי טוב, אותו דבר. עכשיו, מה הבחור החכם הזה אומר? מה הוא אומר? הוא אומר שבסופו של דבר, הסיפור הזה עם העמוד ענן, או מה שזה לא יהיה, זה בדיוק כמו אצל הבן אדם. הבן אדם יש לו בתוכו מחלוקת, יש לו את החמאס שבתוכו, שזה הכוחות שבתוכו שעושים לו רע. הבן אדם אומר, אוקיי, ובהתחלה, אם נגיד החמאס, איך שהיו יוצאים נגיד מעזה בפעם הראשונה, ישר היה יורה עליך, אז היית ישר הולך, מחסל אותו, הורג אותו, מה שזה לא יהיה. אז מה עשה? אז מה הבן אדם אמר? אמרו, אם רק יראו רקטה אחת, רק זה אנחנו ואנחנו ואנחנו. אוקיי, אז מה עשו? אמרו, רגע, מה אמרת? רקטה? בוא נראה חצי רקטה. על חצי לא עושים מלחמה, נכון? אוקיי, אגב, בוא נראה רקטה וחצי. מה, נפתח מלחמה בשביל רקטה וחצי? מה ההיגיון בזה? אוקיי,
שתי רקטות. אתה אומר, טוב, תראה, רקטה אחת לא נלחמתי, אז מה, בשביל עוד רקטה אחת עכשיו לצאת מהכלים בשביל עוד רקטה? אין היגיון. אוקיי, שלוש רקטות. ארבע רקטות, חמש רקטות. עכשיו, אם אלה כתחילה היו יורים עליך, אם נגיד את מחיר הדלק היו מעלים אותו במכה אחת בחמישה שקלים, הבעיה, אז 20 אגורות. אוקיי, בוא נעשה הפסקת אש, נוריד אותו בחמש אגורות. אחר כך נעלות עוד פעם. בפסיכולוגית אתה אומר, אבל לא הורידו את מחיר הדלק. לאורך זמן, מעלים לך אותו. ותמיד מוצאים את ההסבר למה מעלים אותו, אבל מעלים אותו. עכשיו, מה קורה אצל הבן אדם? הבן אדם מרגיש רע קצת, קצת מרגיש רע. הוא אומר, מה, בשביל קצת רע, עכשיו להפוך סדרי עולם? זה, בשביל קצת רע. אוקיי, מתרגל. אז הוא, ואז הרע אומר, מה חשבת שסיימנו? יש לי עוד קצת רע נעשה לך. אז אתה אומר, אוקיי, עוד קצת רע. טוב, בשביל עוד קצת רע, עכשיו אני צריך לשבת, להבין את עצמי, מה אני רוצה, למה אני רוצה, להילחם ברע בשורשו. מה צריך? זה רק טיפה רע. הרע אומר, אוקיי, עוד טיפה רע. עד שאתה מגיע לאיזה מצב, שאתה אומר, זהו, אני כבר לא יכול יותר, אני מרגיש רע, צריך שינוי. אז אתה הולך ונלחם ברע, ומנצח אותו. ואז אתה מתעייף. והרע גם מתעייף, הוא אומר לך, בוא נפסיק לריב. עכשיו השאלה היא מה קורה, זאת השאלה, האם עושים הפסקת אש, או שאתה אומר לו, תקשיב ידידי, אני לא עושה איתך לא הפסקה ולא אש. או אני או אתה, אם אתה חי על כדור הארץ, אני ממשיך לראות בך. אין דבר כזה הפסקת אש. כי אם אתה מראש הולך לעשות הפסקת אש, בשימה מצד המלך התחילה, אתה יודע מראש, הוא ימשיך עוד פעם אחר כך. את מבינה את העניין? מה את מבינה? שאין כזה דבר, זאת אומרת, זה סוג של מניפולציה של הרע. כאילו, זה תמיד שם. זה לנסות לשנות הרגלים או דפוסים ישנים, שזה נורא קשה, אז משאירים את הרע שם, עד שהוא בא ותוקף עוד פעם. אלא הם כן מתעייפים, ממש. יש משפט לרבי נחמן, בוא נראה איפה זה מופיע. יש משפט לרבי נחמן בליקוטי מוהר"ן, בחלק א', בתורה ח', שהוא מדבר כזה דבר. שלמות כל החסרונות זה על ידי הנשימה. הוא אומר, כשיש חיסרון באיזה דבר, החיסרון זה בחיות של הדבר. ופה הוא מסביר, הוא אומר כזה דבר, בוא נראה. הוא אומר ככה, להתגרות ברשעים, בליקוטי מוהר"ן בחלק א' בתורה ה', הוא אומר ככה, להתגרות ברשעים, אי אפשר. אתה לא יכול להתגרות ברשעים, אתה לא יכול ללכת להתגרות בחמאס, לצורך העניין, למה? כי כשמתגרה ברשע, הוא מתענך המשיח הרוח מרב דקליפה שלו, וכו', ואז יוכל להזיק לו חס ושלום, כי אם אתה מתחיל להתגרות בחמאס, הם יכולים לראות עליך רקטות, ויכולים פה, יכולים שם. ועל כן, תקשיבו עכשיו טוב מה כתוב, ועל כן, לאו כל אדם יכול להתגרות ברשעים. עכשיו, מה זה אומר, נגיד לדוגמה? נגיד שיש קבוצה של רשעים, שבא בן אדם ואומר, אני אלך ואתגרה בהם, וכל מה שהם יגידו, נגיד להם הפוך. אבל לא כל בן אדם יכול להתגרות ברשעים, כי יכול להיות שהרשעים האלה צריך להסיט אותו. באנלוגיה, נגיד שיש קבוצה של רשעים, שמוגדרים כרשעים, או קבוצה, מה זה רשעים? אנשים שאתה חושב שהם טועים. הבן אדם הולך לאותה קבוצה שהוא חושב שהם טועים, והוא אומר, אני אלך אליהם ואני אראה להם שהם טועים. כי אני אתגרה בהם. כאילו, בואו ניכנס למחלוקת איתם ונוכיח להם שהם טועים. או האם יגידו לי, יגיד להם הפוך. רבי נחמן אומר, לא כל בן אדם יכול להתגרות ברשעים. למה? כי יוכל להזיק לו. ועל כן, אוקיי. לא כל אדם יכול להתגרות ברשעים. אם לא, מישהו צדיק גמור. רק אם אתה צדיק גמור, רק אז אתה יכול להגיד, אני אין לי בעיה, אני יכול להיכנס לתוך שדה הקרב ולא יכול להיפגע. עכשיו, שרק בינם שהוא צדיק גמור, הוא באמת יכול ללכת למקום של השקרנים הכי גדולים, ולצאת משם בלי שום פגע. וצדיק גמור, כי יכול להיות בן אדם, שהוא הלוחם הכי גדול, הוא לא הלוחם הכי גדול, שהוא חושב שהוא הלוחם הכי גדול, אתה מרוכז? כי אני מדבר על מישהו שאתה מכיר, יכול להיות שזה עליך. עכשיו תקשיב, תראה. תתרכז, תתרכז. יכול להיות בן אדם שחושב שהוא לוחם מאוד גדול, ואז
הוא רואה אנשים שהוא חושב שהם רשעים או מה שזה לא יהיה, כאילו חלשים ממנו או טועים, הוא אומר, אני אלך ואני אראה להם, אני אתקן אותם, אני, מה שזה לא יהיה. אז הוא מתגרה בהם, כאילו בעצם הוא מעורר בתוכו את הרוע שבתוכו, כי כשאתה מדבר איתם, הם בעצם מפעילים בתוכך את הרוע שבתוכך. אז לפעמים הבן אדם יכול ליפול, אלא אם כן הוא צדיק גמור. מה זה צדיק גמור? וצדיק גמור הוא, מה זה צדיק גמור? כשהוא בבחינת לא יעונה לצדיק כל אבן. אין רוע לעורר בו. דיינו שכבר גירש וביטל כל הרע שלו, עד שבטוח שלא יראה לו שום מכשול ועבירה. בעיה יכול להיות להגיע למצב כשהוא כל כך צדיק, שהוא בטוח ב-100% שהוא לא יכול לעשות עבירה. לא שהוא לא עושה עבירות, שהוא לא יכול לעשות עבירות. זה העניין. זאת אומרת שיש בבן אדם את הפוטנציאל להיכשל, את הפוטנציאל לעשות רע, את הפוטנציאל להרגיש רע, והצדיק הגמור הוא זה שביטל את הפוטנציאל להרגיש רע. שהוא לא יכול להרגיש, הוא כאילו הצליח בתוכו להיכנס מספיק עמוק, שהוא, זה לא שהוא כרגע שמח, אלא שהוא לא יכול לא להיות שמח. זאת אומרת, הוא כאילו נכנס למקום שהוא לפני הפוטנציאל של הטוב והרע. כל בן אדם יכול להיות בדיכאון, יכול להיות שמח. בן אדם מנסה לברוח מהדיכאון לשמח, מהדיכאון לשמח. אבל עדיין, הוא לא יכול לחיות את החיים. למה? כי החיים מכניסים אותך לדיכאון עוד פעם ועוד פעם. כאילו, הרקדות ממשיכות לבוא, זה לא משנה כמה שמח שלא תהיה. הצרות נוצרות תוך כדי שאתה עושה אותם, כבר נוצר צרה חדשה. אתה נכנס לזוגיות, אתה שמח, אבל בעוד, אבל בעוד הבעיות של הזוגיות. אתה נכנס לעסק חדש, אתה שמח, אבל עכשיו יש הצרות החדשה של העסק. לא, כאילו, איך שאתה משיג את המטרה, המטרה עצמה מצמיחה את הבעיות שלה. עכשיו, ויש בן אדם אחר שהוא צדיק גמור. מה זה אומר צדיק גמור? שהוא כאילו פיצח את המשחק, שהוא הבין מה שיש בתוכו לפני המקום של הפוטנציאל של הטוב והרע. עכשיו, יש את הצדיק שהוא גירש וביטל כל הרע שלו, עד שבטוח שלא יראה לו שום מכשול ועבירה. והעניין, כי יש ארבע יסודות. אש, רוח, מים, עפר. מה זאת אומרת יש ארבע יסודות? הכוונה שהעולם בנוי מארבע רכיבים. אש, רוח, מים ועפר. ולמעלה בשורשם הם ארבע אותיות הוויה. יש כאילו למעלה בשורש, יש שורש לכל דבר, ולמעלה זה השם של אלוהים. ולמטה הם מעורבים טוב ורע. זאת אומרת, יש לך דבר שבשורשו הוא רק אחד, רק שלם, ולמטה הוא הפך להיות טוב ורע. והצדיק גמור, שהבדיל לפריש הרע מן הטוב לגמרי, עד שלא נשאר לו שום רע מאחד מארבע יסודות הנעל, שם כלל המידות כידוע, וכשהוא בבחינה זו, מותר להתגרות ברשעים. עכשיו, ועל כן מוכרח שיהיה זה הצדיק, צדיק גמור, שאין בו שום רע, למען לא יהיה כוח לרוח שרה, שרוח חיים לשלוט ולהזיק חס ושלום, והצדיק בית שיורד לעמידה הרע של הרשע, כי אין לרע שום תפיסה ואחיזה בצדיק גמור, ואין לו מקום לאחוז בו. מה רבי נחמן אומר? שצריכים לבררם בבירור גמור, עד שלא יהיה בו שום אחיזה משום רע, שבשום מידה מארבע יסודות, ואז הוא צדיק גמור. רבי נחמן אומר פה עוד דבר. מה שאין כן, תקשיבו טוב עכשיו, רבי נחמן אומר, מה שאין כן, צדיק שאינו גמור, יש צדיק גמור, ויש צדיק שאינו גמור. מה זה צדיק שאינו גמור? אף שאין לו שום עבירה, אף על פי כן עדיין לא הבדיל הרע לגמרי, והרע עדיין בכוח. נראה, יש בן אדם שלא רע לו בחיים, אבל זה אומר שכרגע לא רע לו בחיים. יש מדינה שלא יורים עליה רקטות, אבל זה לא שלא יורים עליה רקטות, זה שכרגע עדיין לא יורים עליה רקטות, אבל כן, אסור לו להתגרות ברשעים. אם אתה לא הולך לחסל עד השורש, אם אתה לא צדיק גמור, אסור לך להתגרות ברשעים. למה? כי מה עשית בזה? גם ירית, וגם אמרו לך, ירית, אנחנו נראה בך בחזרה, ויש להם מספיק תחמושה, מספיק הכל. עכשיו, מה קרה? עכשיו, ברגע שירו בחמאס, הם בעצם עכשיו למדו מה אתה יכול לעשות להם, ופעם בן פשוט יחפרו בור יותר עמוק מתחת לאדמה. מה אתה עושה? עשו, כאילו עשו אותו דבר בדיוק, רק עוד יותר גרוע, בצורת הגנה יותר גרוע. עכשיו, מה זה אומר לגבי בן אדם? הבן אדם עצמו נגיד רע לו מאיזה משהו, אז הוא מצליח לפתור את זה, אבל אם אתה לא הולך עם זה עד הסוף, אז בעצם הרע, החיידק, יתרגל לתרופה, ועכשיו הוא בסך הכל נהיה עוד יותר.
זה כמו נגיד שבן אדם יש לו איזה סרטן או איזה וירוס כזה, והוא לוקח תרופת דמה, לא שמשרישה לגמרי, שעוקרת לגמרי את הרע, אלא כאילו רק תרופת מניעה כזאת, אבל אם אתה לא פותר את הבעיה בשורש שלה, אז הרע עכשיו למד לי את המנגנוני הגנה, והוא מתגבר עליהם, עכשיו הוא יהיה עוד יותר רע, והמנגנוני הגנה שלך כבר לא יעזרו. רמב"ם בן נחמן אומר, אין לו שום עבירה, אף על פי כן עדיין לא הבדיל הרע לגמרי, והרע עדיין בכוח, ועל כן אסור לו להתגרות בראשים, כי יש מקום לרע לאחוז בו, ויוכל להזיק לו עריכת רוח של הרשע. רבי נחמן אומר, כתוב, מי שירא ורך הלבב, אל יצא למלחמה. כתוב בתורה, הירא ורך הלבב, מי שמפחד שלא יצא למלחמה. ומה הפירוש אומר, הירא מרך הלבב? הירא מעבירות שבידו. מה זה שבידו? זה שאמרנו. כי באמת אין לו שום עבירה, כשהוא ירא מעביר, עדיין מעבירות שבידו וכוחו לעשות, כי הרע עדיין בכוח. כי לא זכה לבחינת לא עונה לצדיק או להבן, ואינו בטוח עדיין שלא יראה לו שום מכשול בעבירה. חס ושלום. אבל כן, אסור לו להתגרות ברשעים. זאת אומרת, בדימוי פה הוא אומר, שמי שלא בטוח ב-100% שהוא לא יכול לטעות, אז הוא לא יכול להתגרות ברשעים, הוא לא יכול עדיין להרגיש חופשי. עכשיו, באנלוגיה לצורך העניין, לסיפור החומת מגן הזאת, או העמוד ענן, עד שאתה לא יכול לישון, כי בסופו של דבר אתה לא באמת ישן בלילה בשקט. הרי כבר עשו הפסקת אש וירו עוד פעם. אז מה זו, כאילו, בשורה התחתונה, אתה בכל מקרה לא ישן בלילה בשקט. אז מה עשינו בזה? אנחנו הופכים להיות הצדיק במה הראשונה. אז רבי נחמן אמר, קודם כל ככה, יש, אוקיי. רבי נחמן אומר, ועל כן הצדיק גמור וכל הנלווים אליו מותר להם להתגרות ברשעים, כי הצדיק גמור יכול לרדת לתוך כל הצינורות של כל המידות רעות שלהם. מה זה כל הצינורות? כל המנהרות. עד שלא הפגזת את המנהרות, עד שלא נכנסת לתוך הצינורות, לתוך השורשים וחיסלת אותם. אוקיי, עכשיו בוא נקרא באות וב. ולבוא לזה, להפריש ולהבדיל ולבטל הרע מהטוב. איך אתה באמת יכול לסדר את הנושא עד סופו? הוא על ידי תורה ותפילה. על ידי תורה ותפילה. מה זה תורה ותפילה? ולימוד התורה יהיה ללון לעומקה של הלכה. היינו ללמוד פוסקים. כי יש בתורה אחיזת הטוב והרע, וכל זמן שלא מברר ההלכה הוא מעורב טוב ורע. אבל כן, לא יכול להפריש. על ידי לימוד פוסקים, אתה צריך ככה, אתה צריך ללמוד לעומקה של הלכה. מה זאת אומרת ללמוד לעומקה של הלכה? מה הכוונה? נגיד שמנם לומד הלכות, סתם הלכות של דתיים, לומד הלכות, יש ללמוד מה מותר ומה אסור. ומה זה נקרא ללון לעומקה של הלכה? שאתה בעצם לוקח את מה שמותר ואסור, ואתה אומר למה זה מותר, למה זה אסור, זה נקרא ללמוד לעומקה של הלכה. ולמדת אנלוגיה? יש לימוד הלכה, מה מותר מה אסור. יש לימוד לעומקה של הלכה, למה זה מותר, למה זה אסור, מה השורש, למה הוא אמר שככה, למה הוא... עד שאתה מגיע להתחלה. עכשיו, באנלוגיה לבן אדם עצמו, בן אדם עצמו אומר, טוב לי או רע לי, אוקיי, סבבה, אבל עכשיו, למה זה טוב לך, למה זה רע לך, למה זה עושה אותך שמח, למה זה לא עושה אותך שמח, זה נקרא ללון לעומקה של הלכה, זאת אומרת, אתה חודר לשורשם של התהליכים. או באנלוגיה לצורך העניין, באנלוגיה לצורך העניין, נגיד ברצועת עזה, מה שזה לא יהיה, ללון לעומקה של הלכה, הכוונה היא שאתה לא רק יורה במשגר, אתה יורה במשגר, או מי ששלחת איזה בשכונה שלו, בבית שלו, באמא שלו, בדודה שלו, בכל הסיפור. עד הסוף. עדיין זה נשמע כאילו, נשמע לי, עדיין כמו איזה סתירה, כי בהתחלה הוא אומר, אתה לא יכול בכלל להתחיל לצאת להתגרות בו, אם אתה לא צדיק, כי לא תצליח מראש ללכת לעומקה. אז אתה אומר, רגע, יש תשובה, תתחיל ללכת לעומקה של הלכה. אבל זה נקרא להתגרה. אבל מה הבשורה? הבשורה רע שאתה כבר מתגרה בו, הוא מתגרה בך. כאילו אם באמת, אתה בכל מקרה, אתה כבר במצב שאתה מתגרה בו. אתה כבר באמצע הקרב עכשיו. אתה מבין את הכוונה? אתה אומר כן, אבל אם עכשיו אני יוצא לקראתו, אבל לא צדיק. למה חשוב לו מראש להגיד, סליחה שלא הקשבתי בלי? לא, אתה הקשבת. אז למה מראש הוא חשוב להגיד שאם אתה לא צדיק, לא תצליח? תראה, אם הוא יגיד לך, אתה כרגע באמצע קרב ולא תצליח, טוב, מה אני יכול לעשות? אז הוא אומר לך, לא, אתה לא בכלל לא בקרב. תקשיב, אל תצא לקרב אם אתה לא צדיק. ואז אחרי שהבנת, אומר לך, אבל אתה יודע מה, אתה כבר באמצע הקרב עכשיו. אתה חייב להיות צדיק כדי לנצח את הקרב. איך הבנת את זה?
לא הייתי מבין אם הייתי קורא את זה. לא, כי אם אתה מבין את המהות של הדבר, מה המהות הדבר אומרת? שיש לך משחק של טוב ורע, שכדי שהרע לא ישלוט בך, אתה חייב לצדיק גמור, אבל אתה כבר במשחק. כאילו, אתה עכשיו באמצע הקרב. ואז רבי נחמן אומר, ואיך אתה יכול להגיע ללימוד תורה הזה, על ידי תפילה, ומה זה תפילה, מאחד מקבלים, ותפילה, הכוונה, חוכמה ושכל, ואז החוכמה ושכל זה כמו מעיין, וכו' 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 וכו'. ואז בוא נראה עוד פה משהו מעניין, אם יש פה משהו. יש פה משהו, רבי נחמן אומר ככה, יש פה אחר כך סיפור, שהוא אומר ככה, הצדיק היה לו הבחינת רוח שמקבל מהתורה, ועם כל זה נחית תחות ברכי תחת הצלחת הרשע. הוא אומר, היינו שפסק רם הציציות שלהם, ושיבר הרמידה הרעה, ולא מסתגל לנו. זאת אומרת, תראו, טוב, רבי נחמן אומר כזה דבר, היה פה איזה צדיק, שנלחם באיזה רשע, אבל ולא מסתגל לנו, לא הצליח לנצח את הרשע. כלומר, שאף על פי כן לא עלתה לו להשפיל את הרשע ולצאת מתחת ברכיו, אף על פי שפסק ושיבר המידה הרעה של הרשע, שנמשכת מארבע יסודות, ששורשם ארבע ציצים. זאת אומרת, למרות שהוא הפגיז את הרצועה וזה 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 וזה, לא מסתגל לנו. לא הצליח באמת להשתחרר מהאיום של הרקטות האלה. ולמה? בפירושו שלא היו יכולים לצאת משם, ולא יכול באמת להיפטר מהדבר. אמר לי, דילמה שקלית מידי מיני הוא, היינו, שמה יש לך אחד מארבע יסודות שלא תיקנת בשלמות להפריד ממנו הרע לגמרי, ועל כן לא מסתגלן. כמבואר לאל, שכל זמן שנשאר בו איזה אחיזה באלמה מהרע של איזה מידה, אינו יכול להכניע את הרשע. כל זמן שיש שם אפילו אחד שיש לו רצון להרוג אותך, לא סיימת את הסיפור. וזה דילמת שקלית מידי מינה, הוא שמה לקחת קצת מהם, אנו שמה יש בך עדיין אחיזה מאיזה מידה רעה שלקחת על עצמך מידה ותאווה? שיש לנו קבלה שכל מי שלוקח לעצמו איזה דבר תאווה ומידה רעה של הרשעים, אנו שיש בו עדיין איזה אחיזה, אינו יכול לצאת מהם, אינו יכול לצאת מהם ולהכניעם. עכשיו, עכשיו תסתכלו משהו יפה בסיפור, מה זה אומר מידי, האם לקחת משהו מהם? הרעיון הוא שהסיבה שלא מצליחים לחסל את החמאס, הסיבה שאסד לא מצליח להשתלט על המדינה שלו, זה בגלל שהוא מזדהה עם בני עמו. עוד פעם, הסיבה שאסד לא מצליח, יש לו מקום שהוא מזדהה. יש לו מקום שהוא מזדהה, כי אם לא היה לו מקום שהוא מזדהה, ממזמן היה אומר, יש בעיר הזאת מישהו שרק אולי בטעות חושב שכל העיר במכה אחת משמיד, לא מעניין אותו כלום בכלל. אבל הוא אומר, לא, אבל זה בני עמי, אני לא רוצה לזה. בני עמך, תסתכן שיקחו לך את השלטון. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שהסיבה שלא מצליחים להיפטר מסיפור הרקטות האלו, מה שזה לא יהיה, זה רק בגלל ההזדהות של מדינת ישראל עם הצרכים שלהם. הרחמים... אבל זה חלק, אבל זה חלק, זה חלק מהמדינה שלך. וזה לא באמת בגלל השמאל, זה בגלל הימין. למה? למה? כי מי בשלטון? הימין? השמאל יכול לאלץ את הימין? השמאל יכול לאלץ את הימין, יפה. זאת אומרת שאם ראש הממשלה לא היה שמאלני, אז לא היה אכפת לו מה השמאל אומר. אמת או לא אמת? מי בסוף מחליט? השמאל יכול עד מחר לקפוץ מהזד. מי בסוף מקבל את ההחלטה? ראש הממשלה. יפה. הוא מה הוא? הוא מה הוא? הוא מה הוא? ימני או שמאלני? ימני. אז למה הוא פועל כמו שמאל? אז למה אתה מאשים את השמאל? מה, לנצח תאשים את השמאל? כי יש שמאל. גם יש כל העולם נראה לי שקצת מסרף. עכשיו, למה זה לא נכון? למה זה לא נכון? מה נכון? למה זה לא נכון שהעולם מסרף? למה? מסרף, אני לא יודע למה. קודם כל, העולם מסרס את אסד? לא. למה לא? למה לא? למה לא? לא יודע. זה מה שכולם שואלים, למה כשישראל עושה ככה? מסיבה פשוטה. מסיבה פשוטה. כי ישראל זה המדינה היחידה שגם שיורים בה היא מתנצלת שהיא יוצאת לקרב. גם כשונאים יהודים נראה. זה לא נכון. שונאים יהודים כי יהודים יודעים את זה על עצמם. לא, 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 לא. יש בזה שכל. יש בזה שכל. כשאתה מתגונן, כשאתה כל הזמן מצדיק את עצמך, אז חושבים שאתה פושע. על ראש הגנב בוער הכובע, זה הקטע, שאתה צריך להסביר למה אתה יוצא למבצע
ולבדוק אם זה חוקי, אם זה לא חוקי, אם זה לפי החוק הבינלאומי, לא לפי החוק הבינלאומי. אם הוא חף מפשע, אם הוא לא חף מפשע. הוא אמר, אז תן לו להמשיך להרביץ לך, כנראה שאתה באמת לא בסדר. הרגע שרגשות השם שלך, זה מה שהופך אותך לאשם, כאילו בעיני הסובבים, בעיני המסתכלים. יש מנגנונים אוטומטיים, ירו עליך באוטומטיה, ירית בחזרה, ואם זה לא עזר, אתה מגדיל את הרדיוס והכל בצורה אוטומטית. עכשיו, אם אתה מרחם על הצד השני, אם אתה מרחם, אתה אומר לא, אבל שלא ייפגעו חפים מפשע, מגיע לך לסבול עד סוף חייך. ככה זה עובד, זה חוקי המשחק ואין בלתו. תסביר רק שאתה אנלוגיה למציאות, אליי כבן אדם. מה אנלוגיה למציאות? מה אנלוגיה? שבתוכך יש דברים שאתה מרחם עליהם. כגון? אני אסביר. כי חלק מהתהליך להיות מאושר, זה בעצם חלק מהדרך להיות מאושר, זה על ידי אכזריות. שאתה מתאכזר לרצונות של עצמך. יש בתוך הבן אדם רצונות, שהדרך היחידה להיות מאושר זה לזה שאתה מתאכזר לרצונות של עצמך. העושר, עושר פירושו, האדם הכי מאושר בעולם זה האדם הכי אכזרי בעולם. אם אתה לא מספיק אכזרי אתה לא מאושר. למה? כי העושר פירושו אכזריות מוחלטת כלפי הרצון של עצמך. זאת אומרת שאתה יכול ממש לרצות משהו ואתה מתאכזר ואתה מתעלם מהדבר הזה ואתה אומר מבחינתי שיקרה הפוך בכלל. זה שיא אכזריות. לא אבל לא... רק זה הדרך היחידה להשתחרר מהתלות שלך ברצון של עצמך. ואתה לא יוצא להגשמת הרצון שלך? ואתה לא יוצא להגשמת הרצון שלך? אתה לא מנסה להגשים את הרצון שלך? כלומר, אתה יכול לצאת לרצון, אתה יכול להגשים את הרצון שלך. השאלה, האם אתה גם מסוגל, תראה, זה או שהוא מתאכזר אליך או שאתה מתאכזר אליו. אין פה עוד אופציה נוספת. זה או שהרצון שלך מתאכזר אליך, והוא אומר לך, תקשיב, אתה חייב לעשות ככה וככה ואם לא תרגיש רע, או שאתה מתאכזר על הרצון שלך, ואתה אומר לו, תקשיב, אני לא חייב שום דבר, ומבחינתי להתעלם ממך, מבחינתי להתעלם מכל הרצונות שלי, ואם אני ארצה להשיג אותם, אני אשיג, ואם לא, אז לא. זה או זה או זה. זה גם רצון בפני עצמו. השאלה, בסדר, כי אנחנו עדיין במשחק, אנחנו לא במוחלט, במוחלט אין את המשחק הזה בכלל. אבל בתוך המשחק, בסוף, בחוויה שלך, הדומיננטית, לא המוחלטת, השאלה, מה החוויה הדומיננטית? האם החוויה הדומיננטית מתאכזרים אליי, הרצונות שלי מתאכזרים אליי, או החוויה הדומיננטית, אף אחד פה לא מתאכזר אליי, אני בא לבית פה, ואם אני רוצה אני משמיד את כולם ולא מרחם על שום רצון, על שום מחשבה, שום רגש, מתעלם לגמרי מכל הרצונות, כל המחשבות, לא משנה מה. ואני אבחר אם אני רוצה להתייחס אליהם או לא. סוג של ארס רוחני כזה. מה זה? זה יותר גרוע מזה. זה שיא האכזריות. רבי נחמן אומר הרבה פעמים, שסתרי תורה מתקיימים רק במישהו אכזרי על בניו כעורב. משחיר את פניו על בניו כעורב. סתרי תורה הם נקראים שחורים, שאתה כאילו צריך להיות מוכן להרעיב את עצמך עד שהפנים שלך יהיו שחורות כדי להבין את זה. משהו כזה. עכשיו, הסיבה שהם לא הצליחו לנצח את הרשעים בסיפור פה, מה שרבי נחמן מספר, זה בגלל שהם לקחו מידי שקלית מידי מיני הוא. האם לקחת מהם משהו? כי הסיבה שלפעמים אתה לא יכול לחסל מישהו, זה בגלל שהוא נתן לך משהו ויש לך רגשות כלפיו. זה כמו נגיד, אתה הולך לריב עם מישהו, ואז הוא, כדי לעשות לך מצפון, הוא נותן לך משהו מתנה, עכשיו מצפון אתה לא יכול להתאכזר אליו, לא יכול לחסל אותו, למה הוא נתן לך משהו. עכשיו, מה זה? עכשיו, נגיד לדוגמה, זה קטע פסיכולוגי, נגיד שאתה הולך לשופט, אתה נותן לשופט מתנה. הוא רואה שאתה פושע, אבל נתת לו מתנה, אז הוא כאילו לא יכול לשלוח אותך לזה, כי הוא אומר כן, אבל הוא עשה לי טוב, לא יכול להתאכזר אליו. לא יכול להיות כפוי טובה. עכשיו, מה זה מידי? דיל מה שקלית מידי מנה, האם לקחת משהו מהם? הכוונה היא, האם יש לך עדיין אינטרס ברצונות האלה? כי בסופו של דבר, מה שגורם לכך שהרצונות יורים בך, הרצונות יורים בך, זה בגלל שלקחת מהם משהו, בגלל שאתה נהנה מהם. בגלל שאתה נהנה מהם, ואתה מרחם עליהם, לכן אתה חוטף מהם על הראש. רגע, אני יכול שנייה להגיד משהו, אבל מה זאת אומרת, נהנה, כולנו כאילו בסופו של דבר, גם אחרי ששלטנו ברצונות שלנו, כן רוצים להנות מהרצונות שלנו. ברור שאנחנו נהנים, נהנים. גם האדם שהכי שולט במה שאתה אומר, כן רוצה להנות מהרצון שלו. לא מסכים לך. לא מסכים. אני אומר כזה דבר. קודם כל, בן אדם נגיד רע לו מהרצון שלו, בוא נסביר את זה, בן אדם יש לו רצונות שעושים לו רע. מי עושה לך רע? הרצונות. אתה רוצה ואין. הרצונות מרביצים לך. תרצה, תרצה, אין לך, אין לך. עכשיו,
למה בן אדם לא נפטר מהרצונות האלה לכאורה? תעיף את הרצונות האלה לזלזל, את מי מעניינים? מה זאת אומרת את מי מעניינים? מעניינים אותי, ואני אומר, מה זאת אומרת? מעניינים אותי, למה מעניינים אותך? כי שקלית מידי מינה, או כי לקחתי ממש שהם גרמו לי ליהנות. כי אם אתה תוותר על הרצון לגמרי, אז אתה בעצם גם צריך לוותר על הדברים הטובים. זאת אומרת, אז אתה אומר, לא, אני לא רוצה לחסל אותו. זה עושה לי גם טוב. איזה אינטרס לדוגמה יש לממשלה לא לפתור את הבעיה עם החמאס? כי אם לא תהיה בעיה עם החמאס, אז לא יצטרכו את הממשלה. יפטרו אותה בגלל בעיות אחרות. יש לה אינטרס לשמר, כמו מפלגות ש... נגיד, מפלגה שעוזרת לחלשים, שמטרתה שהחלשים יישארו חלשים. אבל היא כאילו עוזרת לחלשים. אבל מה באמת האינטרס הראשון שלה? יותר מהחלשים, זה שיבחרו בהם. האינטרס שיבחרו בהם זה לדעת שהם יישארו חלשים. כמו לומר שהרופאים, אז האינטרס שלהם שאנחנו נשאר חולים. בבית מסוים, זה נכון. לברות התרופות. זה נכון. כן, כי אם באמת יהיה חול בריא, אז לא תצרוך יותר את המוצרים. עכשיו תסתכל, עכשיו תראה, זה הנקרא הירא ורך הלבב. כי בסופו של דבר, אתה צריך לדעת, אם יבוא חמאס ויגיד לך, בוא נראה בך, תגיד לו, מה פתאום? אני אחסל אותך. אז מה הוא עושה? הוא משחד אותך ממשהו. הוא אומר לך, בוא תראה מוסרי. פה, הוא נותן לך איזה אינטרסים מסוימים, ואז באינטרסים האלו הוא כאילו תופס אותך, ואומר לך, עכשיו אני ארביץ. עכשיו בוא אני ארביץ לך, לא תעשה כלום. עכשיו, אתה מול עצמך, אם אתה רוצה להגיע לשחרור המוחלט, או מה שזה לא יהיה, אתה צריך 0% סבלנות, 0% רחמנות, אתה בא לרצון הזה, אתה אומר לו, תקשיב, אני מחסל אותך, ואתה לא תצליח לקנות אותי בשום דבר, ולא תצליח לפתות אותי בשום דבר. שום כלום. שהוא לא מפתה אותך בכלום. זאת אומרת, לא משנה איזה רצון, בא אומר לך, כן, אבל תקשיב, אני תחסל אותי, לא תוכל ליהנות יותר. אתה אומר, לא, לא רוצה לא אותך, לא דובשך ולא עוקצך. עכשיו, אם אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה לוותר עליו. לא רוצה לוותר עליו, יש לזה מחיר, תהיה מוכן לשלם אותו. יש פה איזה בעיה, וכמו אני מבחינתי, מה שאני אומר, בסופו של דבר, שוב, אני אולי לא מצליח לנסח את עצמי נכון, אבל אנשים, כאילו, כולנו כן רוצים את הרצונות שלנו, אנחנו לא רוצים להיות עבדים של הרצונות, אלא יותר לבחור על איך להגשים אותם, אבל אנחנו מחויבים, אבל כן רוצים להגשים אותם. אבל זה כל הקטע, כי אתה עבד של הרצונות בדיוק בגלל שאתה רוצה אותם. מה אתה אומר? אתה אומר, אני לא רוצה... שאם אני לא רוצה אותם, אני לא יודעת להגשים אותם, כאילו? לא, שנייה. אתה אומר כזה דבר, אתה אומר, כולם רוצים להגשים את הרצונות, אבל לא מתוך שיעבוד, אלא מתוך בחירה. כן. ואני אומר, שהדרך היחידה שלך להגיע למצב, שאתה באמת יכול לבחור, אם אתה מקשיב לרצון או לא, זה רק אם אתה מוכן לוותר על הטוב שהוא נותן לך. אם אתה אומר, אני לא מוכן לוותר על הטוב שהוא נותן לי, אז אתה לא באמת, יכול להגיד לו, לא בא לי עליך. אתה לא יכול להגיד לו, אתה לא מאיים עליי. אבל אז אתה מותר על הטוב שנותן לך והולך להגשים אותו? נגיד שבא לך רצון, לא, ואז אתה עושה מה שאתה רוצה. לא, תשובה. שמי, סתם אתה רוצה להגשים אותו? לא, נכון, אם אתה רוצה. אם אתה רוצה. אתן לך דוגמה, נגיד לדוגמה שיש לך, נגיד, פחד להישאר לבד, נניח, פחד מבדידות. למה אתה מפחד מבדידות? תגיד, לא אכפת לי להישאר לבד, וזהו. אתה אומר, לא, אבל אם נגיד לא אכפת לי להישאר לבד, אז כבר אני לא אשמח מכך שאני לא לבד. נכון. כי נכון. תגיד, לא אכפה להישאר לבד, ופתאום מישהו יבוא ויגיד לך שהוא אוהב אותך, לא יודע, ומישהי, זה, אנשים יפרקים לך, תגיד, זה לא עושה לי כלום, כי לא אכפה להישאר לבד בכלל. אז אתה אומר, טוב, אני רוצה לתחזק את המערכת יחסים עם הרצון הזה כדי ליהנות מהיתרונות שלו. אבל אז, כל זמן שהוא מפתה אותך בפיתוי, אתה לא יכול לשלוט בו, כי אתה עדיין מפחד ממנו. זה כאילו, כמו נגיד, בקטע שאומרים, נגיד, אל תיקח סיוע מאמריקאים, אל תקשיב להם. עכשיו, אני לא נכנס לזה, לא יכול לשאלה אחרת, אבל במודל, אם אתה לוקח ממנו משהו, אתה לא יכול להיפטר ממנו, הוא שולט בך. אתה תלו צריך לנתק כל קשר. לא רוצה, לא את הטוב ולא את הרע. אתה לא רוצה את הרע, תוותר על הטוב. אתה לא יכול להגיד, לא, אני לא רוצה לוותר על הטוב, לא רוצה לוותר על הטוב, תמשיך מלחמה. סליחה שאני מקשה, אולי אני פשוט לא תופס את זה משהו. אתה לא מקשה, בסדר, בסדר. אז פשוט אתה תהיה מנודה מהעולם, זה לא קצת בעייתי. מה אכפת לך? זה בעייתי. אדם יצור חברתי? ומה אכפת לך אם תהיה יצור לא חברתי?
לא, זה פשוט, כל חייך תהיה לבד, נראה לי זה קצת בעייתי, לא? זה קצת בעייתי, אם אתה חושב שזה בעייתי. מה האמת האמיתית? מה האמת האמיתית? שאני יכול להגיד לך, נכון, אתה צודק, האדם הוא צור חברתי, נכון? ולכן עד סוף חייך תפחד מבדידות. האדם הוא צור חברתי, אבל מה המחיר של, מה היתרון של זה? שאם באים אנשים, להיות חברים שלו זה עושה לו טוב. מה החיסרון של זה? שהוא כל הזמן מפחד להיות לבד. האדם הוא יצור חברתי שמפחד מלהיות בלי חברה. עכשיו, אם אתה רוצה להגיע למצב שאתה לא מפחד מנידוי חברתי, שאתה באמת לא מפחד שינדו אותך כל העולם, הדרך היחידה להגיע לזה, זה על ידי שאתה לא הולך אחרי הפיתוי של אני רוצה שיאהבו אותי. זאת אומרת, אם תהיה מוכן לוותר על הטוב שהרצונות ייתנו לך, אז אתה גם לא תפחד מכך שהם לא יהיו לך. ואם לא, יש מחיר. אתה לא מוכן ללכת עד הסוף, תשלם את המחיר. זה כל הסיפור. עכשיו, ואני אומר עוד פעם, מידי, דילמה שקלית מידי מיניו, האם לקחת משהו מהם? זאת אומרת, האם יש לך הזדהות עם האינטרסים שלהם? כי אם אין לך הזדהות עם האינטרסים שלהם, ממזמן היית פותר את כל הבעיות. ממזמן היית נתק את החשמל, את המים. אתה אומר, לא, אבל אני מרחם עליהם. אתה מרחם עליהם, תסבול. זה הכל. אתה מרחם על האויב שלך, תסבול. מגיע לך לסבול. אבל מה לעשות שכשהמדיניות מרחמת על האויב, אז איפה שנפגעים חפים מפשע זה במדינה שלנו לצורך העניין. כי פה נפגעים חפים מפשע בגלל שראש הממשלה מרחם על האויב. ולמה זה לא באמת נפגעים חפים מפשע? כי הם בחרו את ראש הממשלה, אז הם יבחרו בו עוד פעם אפילו. אז אם בחרתם בו, אז גם אתם לא חפים מפשע. עכשיו תסבלו מזה שאתם בחרתם במישהו שהוא מרחם על החפים מפשע האחרים, ואז עכשיו זה העונש שלכם. העונש שבחרתם בו זה העונש. זה הכל. בחרתם מישהו שלא יודע להחליט. עכשיו בואו נמשיך. מה הוא אומר ככה? עכשיו תקשיבו. אז לי ההדרתי. הוא אמר, לקחתי את הדבר הטוב שקיבלתי מהם והחזרתי להם. היינו שהחזרתי מה שהיה אצלי איזה מעט אחיזת הרם המידות שלהם, החזרתי ופרשתי ממני, והדר מסתגלן, שאז עלתה בידינו לצל מתחת ברכב להכניעו ולהשפילו. כמובן שצדיק גמור, שמפריש מעצמו כל אחיזת הרע שלהם לגמרי, הוא יכול לצאת מהם להכניע ולהשפילם. עכשיו, מה השורה התחתונה בכל העניין הזה? מה השורה התחתונה? הרעיון... זה ברמת התהליך. מה זאת אומרת ברמת התהליך? הנושא הוא פשוט. הרע מתחלק על שני חלקים. רע בפועל ורע בכוח. יש מצב שבפועל רע לך, ויש מצב שבפועל לא רע לך, אבל יש את האופציה שיהיה לך רע. עכשיו, יש את האלה שכל הזמן הם בורחים מהרע בפועל. רע לי פותר, לא רע לי ממשיך לרוץ. רע לי פותר, לא רע לי ממשיך לרוץ. אבל מה הבעיה? שכשאתה עושה הפסקת אש, הרע ממשיך מה? אתה לא רואה אותו שהוא מתקעת, אתה לא רואה שתוך כדי שהוא עושה איתך הפסקת אש, הוא ממשיך להביא עוד נשק כדי לי, כאילו מה? אתה לא רואה את זה? אומר, לא, אין לי כוח, אני לא רוצה שיהרגו חיילים, לדוגמה. אבל החיילים האלה בכל מקרה יהרגו בעתיד, בכל מקרה בסוף צריך לשלוח אותם למות. עכשיו, וחוץ מזה, בהפוך על הפוך, למה יהרגו חיילים? בגלל שאתה לא מוכן לחסל את הרע עד הסוף, כי אם היית מוכן לחסל את הרע עד הסוף, גם לא היית בכלל צריך להיכנס עם חיילים. הרי כל הסיבה שאתה שולח את החיילים, כאילו גם להכניס את החיילים זה בכל מקרה מיותר. כי אם אתה הולך לחסל אותם עד הסוף, אתה לא צריך את החיילים. אם אתה לא הולך לחסל אותם עד הסוף, בשביל מה להכניס את החיילים? זה הסיפור. נכון או לא נכון? אם אתה החלטת שאתה רוצה לחסל, נגיד את החמאס, תפציץ מלמעלה, תנתק להם את החשמל, נתק את המים, נתק הכל. אתה עוד נותן להם חשמל, אתה נותן לו חשמל, ועם החשמל הזה יושב ובודק איך לראות עליך. זה כאילו הבן אדם מחיה, עכשיו כמה שזה כאילו נראה אבסורד, אתה אומר מה, הוא יורה עליך ואתה נותן לו חשמל כדי שהוא ייסע לראות בך. כמה שזה נראה אבסורד, אבל זה גם הבן אדם עצמו. הבן אדם עצמו מזין את הרצונות שלו שיורים בו. הרצונות. ואתה מספסם, נותן להם, זאת אומרת, לא, עכשיו אני אלחם בהם. עכשיו אתה גם תצא פצוע, וגם משיכו לראות בך. אתה אומר, לא, לא, אני שיקם לי את כוח ההרתעה. איזה הרתעה? הרתעה, הרתעה. מה הרתעה? הוא ממשיך לראות בך. איזה הרתעה? הוא יורה בך. מה הרתעה? את מי אתה מרמה? שקר, את עצמך? לא, בוא נגיד, כן, אנחנו ירינו ב-1400 מטרות. מה זה נתן?
כלום לא נתן. מה זה נתן? מה זה נתן? שיקח את הבחירות. עכשיו, בסך הכל דחית את הקץ בעוד חודשיים. זה הכל, אז בעוד חודשיים, עוד סיבוב. וכשהסיבוב בא, הוא תמיד יותר קשה מהקודם. הרי תמיד הפעם הבאה יותר... המחלה, כשאתה לוקח, נותן תרופה, אם לא פתרת באמת את הבעיה, בפרט במחלות ממירות, הפעם הבאה שאתה תגיע לבית חולים, המצב יהיה יותר חמור הפעם הקודמת. זה או שאתה מנקה את הגוף לגמרי, או שבפעם הקודמת, עכשיו הסרטן, הוא כבר למד את הנשוע בים הקודמים, עכשיו הוא יהיה עוד יותר קשה מפעם הקודמת. אז אתה אומר, מה, אני אכרות את היד? אם לא תכרות את היד, תצטרך לכרות את הראש. זה הסיפור. עכשיו, יש את הרע בפועל, ויש את הרע בכוח. עכשיו, אם אתה רוצה באמת שקט נפשי מוחלט טוטלי, צריך לקבל את ההחלטה שאומרת, אני מוכן למות, להיפצע, מה שכרוך, עד שאני מחסל את הרע הזה בכוח. מה זאת אומרת בכוח? זאת אומרת שאת הפוטנציאל שלו מבטל אותו. עכשיו, בעולם שלנו, אי אפשר באמת לבטל את הרע לגמרי. כי תמיד יכול לקום מישהו שעוד פעם יתחיל את הסיפור. אבל לפחות באופן יחסי, ביטלת את הרע בכוח למשך 100 שנה, 200 שנה, משהו. אבל לא, אתה אומר, טוב, תוך כדי שהוא מביא עוד נשק חדש, הוא אומר לי, בוא נעשה הפסקת אש, ומאחור הוא אומר לו, תחדד לי את הסכין. כאילו, מה נסגר? אתה אומר, טוב, טוב, הפסקת אש, הנה הפסקת אש. עכשיו, כמה שזה נראה אבסורד, שכאילו האזרחים אומרים, אנחנו מוכנים לשבת במקלט, רק תיכנס, תפתור את הבעיה הזאת. ובכל זאת הפסקת אש. כמה שזה נראה אבסורד, כל בן אדם הוא אותו דבר. כל בן אדם לא הולך עד הסוף. יש ללכת עד הסוף, להגיד לא מרחם יותר על שום רצון, כי הרצון מפחיד. אומר, רגע, תזהר לך, אם אתה רק תעיז עכשיו להטיל בספק, לנסות לחסל אותי, כולם מזנקים עליך, כל העולם, מה זה כל העולם? כל הכוחות שבתוכך, כל התחושות הרעות עשו לך רע. אתה אומר לו, לא מעניין אותי כלום, אתה עשית לי רע? אני עכשיו הולך להיכנס פנימה, ואני אתפוס אותך, מאיפה באת, מי שלח אותך, עד שאני יחסל אותו או שהוא יחסל אותי. אין, אבל אנחנו לא נשארים ביחד באותו כדור. אתה אומר, לא, אבל מה יקרה? מה אני יכול להשתגע? יהיה לי ככה, ורצונות אחרים מזנקים, ורצונות מגנים על רצונות. אתה בא לך, אתה בא להיים על איזה רצון, ואז הרצונות אחרים קופצים, אומרים, רגע, אתה צריך לא לגוע, אבל אם תיגע בו, אני אעשה לך רע. אז אני מתחיל להגיד, רגע, אני צריך את זה, אני לא צריך את זה, זה מוצדק, זה לא מוצדק, הוא הרג אותי, הוא לא הרג אותי, הוא ירה בשתי רקטות, שלוש רקטות. ואז מה קורה? ואז אתה מפסיק את הקרב, ואז בעוד חודש הוא יורה לך עוד רקטה. ואז חזרת לנקודת ההתחלה. אלא מה? שהכסף שבזבזת לגייס את החיילים הלך, הכסף שירית על זה, רק זה הלך, כאילו, מה עשית בזה? זה עובר שאני יודע את זה ורואה את זה ומודע לזה ועדיין... בדיוק מאותה הסיבה שראש הממשלה מתנהג כמו שהוא מתנהג. מה הסיבה? אני רואה את זה, מודע לזה, יודע את הכל ועדיין אני... אינטרס מרוויח מזה. תראה, למה ראש הממשלה מתנהג כמו שהוא מתנהג? זאת אומרת, כן, הוא, אני מבין שהוא לא מתנהג בגלל, אבל אתה למה אתה מתנהג לו בגלל? אתה מבין, אתה אומר כאילו, מה ההיגיון בזה? אולי אתה אוהב את דברים שעושים חרם. אז הנה, אמר לך, מי ידיד לשקרין? אתה אחת התשובה. ברור, אני גם את זה יודע. אתה אומר, אבל למה אכפת לי מהאינטרס? למה? לא מבין את זה. כולנו קצת מזוכיסטים. למה אני תמיד רוצה את ההפך? כל פעם אני רוצה את ההפך. קבוע. לא. גם שכל פעם אתה רוצה את ההפך. כל פעם שאתה מגיע לפתרון, אתה בורח ממנו אחד אחורה. איך זה שאני עושה משהו, ובראש אני רוצה את ההפך שלו? שאי אפשר לאכול תאוגם ולהשאיר אותה שלמה. לא, זה לא נכון. אם תאכל את כולה, היא שלמה בתוכך. אבל אם תאכל חצי, אז אתה אומר, רגע, אבל היא לא, אבל אני נאכלתי רק חצי. תאכל את הכל. לא, לא יכול לאכול את הכל. לא צריך לאכול את הכל. עכשיו, בואו נדבר על עוד אלמנט שהוא חשוב בסיפור הזה. הסיפור של מה יגידו העולם. זה סיפור, אה? לא, רגע, אבל מה האמת? מה יגידו העולם? איפה בתוך הבן אדם יש את מה יגידו העולם? אמונות. איפה בתוך הבן אדם יש את המקום שהוא רוצה לחסל איזה משהו שמציק לו? הוא אומר, לא, אבל מה יגיד העולם? מה יגיד העולם? איפה יש את המקום הזה? מה זה מה יגיד העולם? התפיסה, האמונות, אני מדבר על הבן אדם. מה זה העולם בפנים? מה זה מה יגיד העולם? בוא נראה, בפשט. ואני אומר, אם אנחנו עכשיו נלך לעזה ונפציץ ונוריד להם את החשמל וזה, ישימו אותנו. מצפים. רגע, למה שישימו אותך? אתה יכול להגיד את זה בגללו. למה שישימו אותך? מצפים. מצפים. איפה בתוכך יש את המקום
שאומר, אני מפחד לצאת למלחמה, ואני ממשיך לחטוף מכות על הראש, ולא מחסל את היריב שלי, בשביל שאני מפחד מה יגיד העולם. אתה יודע מי אומר, אני מפחד מה יגיד העולם? מי שחושב שהמלחמה שלו לא צודקת. אם היו באים לחסל אותך באופן אישית, אותך אישית, עכשיו בא מישהו ובא לראות בך. אם אתה מספיק, והוא נגיד מתחבא מאחורי תינוק, יורה בך מאחורי תינוק. עכשיו, אם אתה מספיק טיפש, אתה אומר, טוב, בוא, אבל, כאילו, אז בסדר, אז מגיע לך למות. אבל אם אתה חכם, אתה אומר, אם אין ברירה, אני יורה בו ובתינוק ביחד. מה הבעיה בזה? לא, אז תדגים לי את זה שאני יודע שיש תינוק, אני יודע שאני צריך להרוג אותו, אבל לא נותנים לי. איך זה באנלוגיה? מי לא נותן לך? המפקדים, זה, הסוף. לא, רגע, שנייה, אני רוצה לחדד עוד פעם. כשבן אדם נמצא בסכנה מוחשית, לא מעניין אותו כלום, לא אכפת לו מה העולם יגידו, לא מעניין אותו כלום. אם היו יורים את הרקטות על ראש הממשלה בלילה, עליו, לא על האלה שגרים שם, עליו אישית, ולא היה לו את הבונקר ואת הממד ואת המיגון, את כל זה, אם זה היה מפריע לא לישון בלילה, שהוא לא יכול לישון בלילה, ושהוא היה מרגיש שהוא הולך למות, הוא אומר, מה אכפת לי מה יגיד העולם? מה העניינים מהעולם? אני הולך למות, כמו אסד אומר. מה אכפת לי מה יגיד העולם? הרי בכל מקרה, אם אני אתחשב מה שיגיד העולם, אני לא אהיה פה. אבל יש גם מצבים אחרים. רגע, שנייה, בדיוק, רגע. זה לא רגע, שנייה, לא, שנייה, עכשיו, בוא נחדד את זה יותר. כשאתה בטוח שמה שאתה עושה זה מוצדק, אז אתה גם מצליח גם לשכנע אחרים שמה שאתה עושה זה מוצדק. יש פה אלמנט נוסף, לא רק שאין לך מה להפסיד, אתה לא חייב להגיד למצב נואש. כשאתה בטוח כשאתה נצמד לאמת שלך, אבל באמת, אז אתה תשכנע את כולם שאתה צודק. אבל כשאתה עצמך לא מאמין באמת שלך, אז אתה מתחיל להגיד, רגע, מה יגידו? מה יגידו? מה יגידו? מה זה מה יגידו? זה מה אתה מפחד שיגידו, כי אתה לא בטוח שאתה צודק. עכשיו, באנלוגיה לעניין הביטחוני, אם אתה כל הזמן מפחד שאתה לא בסדר, אז ברור שחשבו שאתה לא בסדר. אם יורים עליך ואתה אומר, אנחנו נראה בהם כי אין שום מדינה בעולם, מה זה קשור לשום מדינה בעולם? אתה יכול להסתדר שיורים עליך? אם לא, אתה בכל מקרה צריך לראות עליהם. אם כן, מה זה משנה כל מדינה בעולם? בכל מקרה למה אתה יורה על אחרים? כאילו, מה אכפת לך מה אחרים עושים? אם אתה יכול להסתדר למרות שיורים עליך, אז למה אתה יורה באחרים? למה שתפגע בחפים מפשע? אם אתה לא יכול להסתדר, אז מה אכפת לך מה אחרים? אז מה זה מה בכלל בשיקולים שלך אם אחרים יורים על אחרים? זאת אומרת, כל מדינה שיורים עליה הייתה מגיבה. מה אכפת לך מה אחרים עושים? אתה חייב להגיב? אם לא, אז למה אתה מגיב? ואם כן, אז למה אתה כל הזמן בודק מה אחרים עושים? כי אתה לא בטוח, כי אתה לא סגור על עצמך, אתה לא יודע מה אתה רוצה. נעלה את זה בדף של הפייסבוק של ביבי אחרי זה. רגע, עכשיו, עכשיו, בתוכך, יש את המקום שאומר, אני עכשיו הולך ו... נמאס לי מהחרדה, נמאס לי מהדיכאון, אני עכשיו הולך ועד הסוף. אז פתאום בא לך איזה מישהו שמח, רגע, אבל מה יגיד העולם? מה זה מה יגיד העולם? יש בתוכך את המקום, רגע, אבל מה יקרה לי? אבל מה יגידו שאר הרצונות? נגיד שיש רצון אחד, אני אתן לך, שנגיד שיש רצון אחד שמציג לך הרצון לא להיות לבד, נניח. זאת אומרת, אני עכשיו אלחם בו. זאת אומרת, רגע, אבל אם אני אחסל אותו, מה יגידו העולם? מה זה מה יגידו העולם? מה יגידו שאר הרצונות? זה יכול לפגוע בעוד אינטרסים, בעוד סיפורים. עכשיו, אם היית בטוח שאתה רוצה לחסל את הרצון הזה, אז לא אכפת לך מה יגידו העולם. אתה אומר, מבחינתי שהעולם יתאבדו, מבחינתי שיחסלו אותי, אני איתו לא יכול להסתדר בכל מקרה. אני והוא בכל מקרה לא יכולים להסתדר. הוא מציק לי הרצון הזה. אני מחסל אותו, ולא אכפת לי מה יקרה. גם אם העולם יבוא ויחסלו אותי, בגלל שחיסלתי אותו, אז מה? אבל איתו אני לא יכול לחיות. אבל זה סיכון שהם לא מוכנים לקחת. זה בדיוק הפחד שזה יסלים לכיוון כזה שכל העולם יחסל אותנו. בגלל זה אנחנו הולכים על שמרים בקטע הזה. זה סיכון שהם לא מוכנים לקחת, ובגלל זה הם לא הולכים עד הסוף עם המהלכים. תראה, אם אתה לא הולך עד הסוף כי אתה מפחד שיחסלו אותך, אז כמו שאתה לא חייב ללכת עד הסוף. אם אתה לא חייב ללכת עד הסוף, אז אל תתחיל. אז אל תתחיל. כרגע אתה עוד לא מצב שאתה חייב ללכת עד הסוף. אז למה אתה מתחיל מלכתחילה? בשביל מה לך להתבזות? זה כמו לעלות לזירה שאתה יודע שתיכשל. מה, באמת חשבת שאם תפציץ אותם יפסיקו לראות עליך? אבל אתה יודע שהם יראו עליך אחר כך עוד פעם. אתה הרי יודע מראש שאתה לא הולך לפתור את הבעיה. אתה במצב בעיניי. אבל מה האמת האמיתית?
תראה, קודם כל זה סוג של סיכון, כי אתה אומר, אולי כל העולם ירצו להשמיד אותי. השאלה היא מה מפחיד אותך יותר? זה שמפריעים לאזרחים שלך לישון בלילה, או זה שאולי... מן הסתם הבעיה עמוקה של כל העולם. אני אומר לך כזה דבר. מכלום נהיה משהו. מה זה אומר כלום נהיה משהו? מדינה ניסו לצורך, אני קמה מכלום. כלום קמה, ולא היה פה מדינה, וניתה מדינה. זאת אומרת, גם אם ישמידו אותי, אני אקים מחדש. אבל איתו אני לא רוצה לראות פה יותר. מה יכול להיות? שישמידו אותי. אז נקים מחדש. השאלה היא כמה אתה באמת רוצה להיפטר מהגורם הזה שמציקה. עכשיו, אני אומר שאם אתה באמת תרצה להיפטר ממנו, יכול להיות שגם העולם יבואו לעזרתך. אבל כשאתה כל הזמן אומר, מה יגידו, מה יגידו, מה יגידו, מה יגידו, מה זה מה יגידו? מי יגידו? אתה יכול לעשות את זה? כלומר, תשמיד את כל עזה פשוט? תשובה, אם צריך, לא, אם צריך. כולל נשים וילדים, לא שאני שמאלני, כן, אבל כולל נשים וילדים. כולל כל מה שצריך. תשובה, כולל מה אתה רוצה. תקשיב, זה לא משנה, אתה מלחם עליהם. אני אישית לא. אם ישראל תעשה מה שאסד עושה בסוריה, אני חושב שהעולם יעשה לא מספיק טוב. חרם על ישראל. כמו שעשה על סוריה, נכון? לא, על סוריה הוא לא עשה, ישראל הוא כן יעשה. זה מה שאני מאמין. למה? אל תשאל אותי למה, פשוט זה מה שאני מאמין. לא, אבל השאלה... אני אגיד לך למה, אני אגיד לך למה, כי בגלל שאסד פשוט... כי ישראל זה העם היחידי שמתנצל על כל דבר שהוא עושה. זה העם היחידי שמתנצל. ישראל אומרת, למה כל הזמן מתלוננים עלינו? למה כל הזמן אתם מתגוננים? זה כמו בנם שהוא בא, אומר לך, אל תרביץ לי, אל תרביץ לי. את מי אתה... עכשיו נגיד, באים אנשים בשדה תעופה. את מי יוצרים לבדוק? את הראש שנראה חשוד. עכשיו אתה בא, ואתה כל הזמן אומר, רגע, לא, לא, אני בסדר, הרסתי לבד. בוא. בוא נבדוק. מה אתה קופץ? כל הזמן אתה צריך לספר. לא, לא, אבל אני בסדר, לא, לא. כמו שזה שורק. בוא נבדוק אותך, נראה בדיוק. כל פעולה שאתה בא לעשות, אתה חושש. כי אתה לא החלטי. עכשיו, מה שאני אומר, נכון שיש בזה סיכון. עכשיו, יש את המצב שבו אתה כבר מרגיש כל כך גרוע, שאתה מבחינתי שכל העולם משמיד אותי, אני פה לא נשאר בכל מקרה. כל בן אדם נגיד שבורח מהכלא, הוא מתחיל לרוץ. הוא אומר, לפה אני בכל מקרה לא חוזר. זו שאני מת, או שברחתי. אבל לחזור אחורה אין אופציה. עכשיו, זה במצב הקיצון. אבל יש את המצב שפחות מזה, שאם אתה באמת מאמין בדרכך, ואתה משנה את כל תפיסת המציאות, אתה משנה את כל תפיסת המציאות, ודרך אגב, יש סיבה גם למה אתה לא משנה תפיסה, למה באמת לא משנים את תפיסת המציאות, אז למה מלכתחילה המדינה מתגוננת כל הזמן? למה באמת מדינת ישראל מתגוננת? בוא נגיד ככה, מה המדינה אומרת? אין שום מדינה בעולם שיורים על אזרחיה והיא מבליגה. אוקיי, אז תראה גם אתה לא, אבל אותנו שונים. עכשיו, למה? כי אין שום מדינה בעולם שיורים על אזרחיה, והיא שואלת מישהו אם לראות חזרה. ואתה המדינה היחידה שיורים על אזרחיך, אתה גם בודק, מותר לי לראות, יש שם חפים מפשע, בוא נתקשר נגיד לו את הצמא הבית. מה הסיפור? עכשיו, אבל מצד שני, ולמה מדינת ישראל היא כל כך מוסרית? למה מוסרית? אולי בגלל חוסר המוסריות שלה בכלל. כי זאת המדינה היחידה ששולטת בכל בעם אחר, לצורך העניין. יכול להיות שבגלל שאתה כל כך לא מוסרי, לכן אתה מנסה להיראות מוסרי, ואז אתה סובל מזה שאתה לא מוסרי. מה הפתרון לזה? אתה לא יכול להתנתק מהאסלאם. הפתרון אומר, שתבחר צד. או שתהיה מוסרי עד הסוף. אם אתה מרחם על חפים מפשע, אז אולי גם שלח אותם לדרכם, תן להם לעשות מה שהם רוצים. אולי, לא, סתם כאופציה. או שתגיד, אני לא מוסרי, זה האינטרס שלי, ותסובב, תעקם את המציאות שתראה איך שאתה רוצה, ותפסיק לנסכים. אם אתה כבר החלטת לכל בן אדם נגיד שמבצע שוד, אז הולכים לתפוס אותו, ואז הוא נגיד מפחד, הוא מפחד כאילו נגיד לחסל את הבן אדם, כי הוא ריחם עליו, ואז רק הזה מתנקם בו. כאילו, או שאתה הולך עד הסוף, או שאתה לא, כאילו, תחליט, תנקוט צד, אתה לא יכול לצאת לקרב, להגיד, לא, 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 רגע, אני מפחד לראות בו, כי אז אתה בטוח תחזור פצוע. Okay. אם החלטת שאתה לא מוסרי, למה כי ככה, אז עד הסוף. ועכשיו לאדם? ככה זה לאדם. אם אתה מול עצמך, יש לך רצונות, או שתשלם את המחיר, על זה שאתה מחזיק תחתיך עם של רצונות שעושה לך טוב,
או שתילחם הם עד הסוף, בלי לרחם עליהם. עכשיו, נכון שזה ייתן לך עלויות, ונכון שזה יחסה לך חיילים, הכל נכון, אבל לפחות בסוף יהיה לך שקט. מה זה אומר? זה אומר שיש שני סוגי בני אדם. יש בני אדם שנלחמים בזה שרע להם, ויש בני אדם שנלחמים באופציה שיהיה להם רע. האדם אומר, אני עכשיו לא נלחם יותר שרע לי. בדברים אני... שעושים לו. לא, יש בן אדם שאומר, אוקיי, אם משהו עושה לי רע, אני נלחם בו. בגרים. יש בן אדם שאומר, אני עכשיו נלחם במנגנון עצמו שגורם לי להרגיש רע. למה בכלל יש לי את האופציה להרגיש רע? שאם הוא נלחם... ואם הרע אומר לך, עזוב, אבל אתה לא מרגיש רע, תתקדם קדימה. אתה אומר לו, מה אתה חושב שתעבוד עליי? אתה עכשיו אומר, תתקדם קדימה, אתה מאחור מביא את התחנות שאתה רואה בי עוד פעם, לא מתקדם, לא קדימה. עכשיו אני עוד הולך ונכנס פנימה, ותופס אותך ובודק מאיפה באת ומחסל אותך, עד שאני בטוח שאתה גם מהקבר לא תקום. זהו. אבל אם בסופו של דבר, אחרי התהליך, אתה לא מגיע למצב של הגשמת רצונות, כאילו, מה אתה כן עושה בעולם, אם אתה אומר לעשות מה שאתה רוצה לעשות? ובכך מה מניע אותך באמת? מה אתה כן עושה, כאילו? לא, אחרי שגד... טוב, טוב, השאלה הזאת שאל, אתה מי שאל את השאלה הזאת? העבד. אחרי שהגעת... את שמעת מה אמרתי? זה לא טיפשי, כאילו, זה די הגיוני מה שאני אומר, אני צריך להבין את זה. השאלה, ומה אני אעשה אחר כך שיהיה לי טוב? אם הכל יהיה לי טוב, אז איך אני אמשיך לחיות? אבל את השאלה הזאת עצמה, אתה שואל, זה כמו שהעם היהודי... העם היהודי היה בגולה, ויש לו תפיסה גלותית. השאלה הזאת היא שאלה גלותית. השאלה הזאת נשאלת מתוך מקום שאתה פשוט כל כך רגיל להיות עבד, שאתה אומר, רגע, ואם אני אפסיק להיות משועבד לרצונות שלי, מה יהיה איתי? אבל אם אתה תפסיק להיות משועבד לרצונות שלך, כבר לא אכפת לך מה יהיה איתך. זה החידוש הגדול. אבל אוקיי, ואז מה? כאילו, רק שקשת לך בזמן, וכאילו, כבר לא דרך... כן, זאת התשובה, כן, זאת התשובה, זאת התשובה. אבל עדיין אכפת לך. כי אחרת לא היית עושה שום דבר. אז אתה כמו רובוט, אתה לא רוצה שום דבר, אין לך שום שאיפה, אתה כאילו... איך... הבן אדם כל כך בטוח שהוא בסוף צריך לעשות משהו, שהוא אומר, אבל אם אני אסיים את כל המשימות שלי, אז מה אני אעשה? אבל, אז אף פעם לא אסיים את המשימות, אז אל תתלונן לו, רגע, הבן אדם, אני בא לבן אדם, רע לו, למה רע לך? כי יש לי מטרות שעוד לא השגתי אותן. אוקיי, אני עכשיו נותן לך דרך להשיג את כל המטרות שלך, אתה רוצה? רגע, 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 אבל אם אני אשיג את כל המטרות שלי, איזה מטרות יהיו לי? אורי, תחליט, אתה רוצה שיהיו לך מטרות שלא השגת או לא? עכשיו אם יגיד לי כן, נגיד לו, אז למה אתה מתלונן שרע לך מזה שיש מטרות שלא השגת? הוא אומר לי לא, אני אומר, אז גם לא טוב לו, הוא אומר לא, אבל אם לא יהיה לי מטרות שאני צריך להשיג, אז יהיה לי רע, כי מזה שאין לי מטרות, אתה משוגע. אבל אתה לא נהנה מהגשמת המטרה, אתה נהנה מהדרך, אלא מטרה בעצם. אתה נהנה מהדרך? עזוב אותי ספציפית, כאילו אנשים באופן כללי הם לא... לא תדבר על אנשים. בן אדם נהנה כשהוא משיג מטרה. משיג מטרה נהנה. יש לי שאלה, אם יום אחד לא יהיו לך מטרות, זה יותר טוב או פחות טוב? מהיבט מסוים, זה יותר טוב. כי אין לך יותר שום סיבה להתלונן. אבל כל אדם מחפש תכלית. אבל, ואם מחפש תכלית, בוא נניח שאתה מגלה את התכלית. בוא נניח שעכשיו אני מסדר לך פגישה עם אלוהים, אתה פוגש אותו, אומר לך, אתה יודע מה התכלית? זאתי. ואתה רגע, שנייה, והוא אפילו מסביך איך להשיג את התכלית. אתה הולך ומשיג את התכלית הזאת? נניח שתשיג את... נגיד שתשיג את התכלית, ומה תעשה אחר כך? בוא נאמר שהתכלית זה כסף, סתם. ונגיד שתשיג את כל הכסף. בוא נאמר שהצגת מיליון, אתה תשיג... לא, אבל זהו, שאתה לא תשיג... לעולם לא תשיג את כל הכסף בעולם. בוא נניח שיש דרך להשיג את התכלית, שאתה משיג אותה וזהו. אתה משיג אותה? לא, רגע, אז בוא שנייה נהיה ריאלי. כאילו, תן שנייה לבטא את עצמי. בוא נגיד שהשגת 10 מיליון. כאילו, השגת ארון כסף, אתה איש עשיר. עכשיו אתה כאילו יכול להמשיך להשיג כסף לשם השגת הכסף. לשם השגת. למה לך אבל? לשם... אפילו שאתה לא צריך, כבר יש לך 10 מיליון ואתה כבר קונה כל מה שכסף יכול לקנות. זה אומר שאתה מנס... הולך לעבוד בשביל מטרה אחרת. למה? אתה עדיין בשביל כסף. אבל זה לא נכון. בן אדם עשיר שיש לו מספיק כסף לא עובד בשביל הכסף, הוא בשביל מטרה אחרת. בשביל כי... בשביל כבוד, משמעות. כל מה שכסף נותן בעצם. כבוד, כוח. אז הוא עוד לא השיג עד הסוף כבוד וכוח. אין איזה סוף פעם. יפה, אבל בוא נניח, בוא נניח שיש לזה סוף. אבל זה אין שאין לזה, בשום אבל בוא נניח, אבל אני אומר לך שיש לזה. איך? בכסף למשל? בחומר? בחומר אין לזה. אני מסביר לך שיש לזה.
אם אתה שואל את עצמך למה אני רוצה כסף, כבוד, כוח וכו' וכו', אם אתה תגלה למה, אתה השגת ב-100% את כל הרצון. אני אומר, יש דרך. יש דרך. למה? זה השאלה אחרת. לא, אבל זה כבר הסברנו הרבה פעמים, בסדר. זה הסברנו הרבה פעמים. בעיקרון, כל הרצונות שלך, אם אתה נשאל את עצמך מספיק פעמים למה אני רוצה את זה ולא ההפך, אתה בסוף לא תרצה לא את זה ולא את ההפך. אבל לא פעם, זה נושא אחר, אבל אני אומר עוד פעם, נניח נגיד שיש לבן אדם אפשרות למלא את כל רצונו. עכשיו, אם הוא ייקח את זה, הוא אומר, רגע, אבל אז אני אשאר בלי רצונות, מה אני אעשה? אבל הוא לא מבין שאם הוא מולד את כל רצונו, גם לא יהיה אכפת לו שאין לו רצונות, כי הוא מילא כבר את כל רצונו. למה בן אדם רוצה שיהיה לו רצון? כי הוא רוצה להמשיך להיות קיים. הוא מפחד להיעלם, מפחד ממשהו. זה נקרא, האם לקחת מהם משהו, יש לך אינטרס שהם יהיו קיימים הרצונות האלה. הסיבה שהרצונות האלה רודפים אחריך, זה כי אתה מפחד שהם יפסיקו לרדוף אחריך, לא יודע שאתה קיים. מה שאתה אומרתי ליד זה טיפה לא לחיות, כאילו לא לגעת באדמה, לא לנשום את האוויר, לא להסתכל על השמש, אני לא רוצה דברים האלה ואז אני בעצם מוגן, כאילו, אבל אתה קצת לא לחיות באיזשהו מקום, לא? נכון. אז מה? אבל זה חיים שמסכים איתי שיש פה איזה בעיה. למה? מסכימים? כולם מסכימים. למה אתה חושב כולם במצב שלך? נו, זה חבר. מסכימים, נכון, זה לא סותר. כאילו הם מגיעים ומסתובבים סביב. הדרך היחידה שלך, תקשיב, יש רק דרך אחת לא לפחד למות. אתה יודע מה? אם תתאבד. עכשיו תקשיב, אם אתה מתאבד, אחר כך אתה מצליח לחיות. ואתה לא תפחד למות אחרי שאתה מת. אם נגיד תמצא את הדרך למות ולחזור לפה, אחרי שאתה כבר מת, ואתה יודע שאתה כבר מת ואתה חוזר לפה, אתה לא יכול לפחד למות. אתה יכול למות עוד פעם? לא, אתה כבר מת. לא, אז אתה לא הצלחת למות, לא, אז אתה לא מת באמת. או שלא הבנת מה שאתה מנסה להגיד. אתה בטח שאתה לא מת באמת, אתה בעולם. לא, אבל בוא נניח שתמצא דרך למות לגמרי סופי, קברו אותך והכל ועדיין להמשיך. אם תמצא דרך כזאת, אז אתה לא יכול לשאול לך, בסוף נהרוג אותך. אתה תהרוג אותי, אני כבר מת. ואיך המטאפורס... רבי נחמן, אני אסביר, הכל אני אסביר. רבי נחמן אומר שעל ידי האחדות שבין הצדיקים, אתה יכול למסור את נפשך ממש, אף על פי כן נשאר בחיים. מה זה אומר? שאתה יכול לחסל את הרצונות שלך לגמרי, ואף על פי כן נמשיך לרצות אותם. אבל אז אתה רוצה אותם במקום אחר. מה זאת אומרת? מה זה אומר? זה אומר, לדוגמה. נגיד שבן אדם נגיד רוצה זוגיות, נניח, רוצה כסף, רוצה כבוד, רוצה ביטחון, מה שזה לא יהיה. בעיקרון, הרצון הזה משעבד אותך. עכשיו, הבן אדם יכול לחסל את הרצון הזה לגמרי. איך לחסל אותו? על זה שאתה בודק למה אני רוצה, למה אני רוצה, למה אני רוצה, בסוף אתה מחסל אותו. בסוף, כשאתה מגיע לפתרון, אתה מחסל אותו. ואחרי שחיסלת אותו, עכשיו יש לך את הבחירה, האם אני רוצה לרצות אותו או לא. אבל רק כשחיסלת אותו, רק אז אתה חופשי לבחור בו, להקים אותו לתחייה או לא. זה כאילו כמו להתעורר מהחלום, ועכשיו באופן מודע לחזור לישון. מה אתה אומר? אתה כאילו הולך אחורה... אתה מבין את האנלוגיה? מה אתה מבין? שאתה צודק. אתה צודק. תסביר את הרעיון. זה כאילו שאתה הולך צעד אחורה, ואז אתה רואה את כל האופציות. בואו את זה כמו טעם כאן. מסבירים, וזה מסבירים עוד פעם. כאילו רואה את התמונה, את הולכת. עד שזה יקבור. יש לבן אדם רצונות, וכל החיים האלה מושתתים על הרצונות. אם טוב לך או רע לך, זה תלוי ברצון. מה שאתה מרגיש זה תלוי ברצון, מה שאתה עושה תלוי ברצון, הכל תלוי ברצון. גם מה שאתה חושב תלוי ברצון, הכל תלוי ברצון. עכשיו, כרגע בהיררכיה יש אותך ויש את הרצונות שמנהלים אותך. אתה צריך להיכנס פנימה דוח, לצאת מהרצונות מלמעלה, שאף אחד, שאין לך שום הזדהות עם שום רצון. אין לך הזדהות עם הרצון לחיות, ואין לך הזדהות עם הרצון למות. אין לך הזדהות עם הרצון להשיג משמעות, ואין לך הזדהות עם הרצון להיפטר משמעות. אין לך את הרצון ליהנות, ואין לך את הרצון לסבול. אני לא אומר שאין לך רצון לחיות ואז אתה הולך למות. אין לך לא את הרצון הזה ולא את הרצון. אין לך שום רצון בשום נושא. יצאת מהרצונות. נקרא לי לגלל כל מה שעשוי לקרות. עכשיו, בדרך כזו או אחרת, ועכשיו בדרך כזו או אחרת, אתה מחליט האם אני רוצה לשחק את המשחק של הרצונות, או לא רוצה לשחק את המשחק של הרצונות. ואז,
כשאתה משחק את המשחק של הרצונות, אתה יודע שאתה מחליט אם לשחק את המשחק של הרצונות או לא. אוקיי, עכשיו בפרקטיקה, כאילו, איך דברים כאלה קורים, איך אנשים עוברים תהליך כל כך מטורף, כאילו, שזה תהליך מבחינתי ודעתי מטורף. תהליך ממש מטורף, כאילו, לא יודע, אין לי מילה אחרת להגיד. בפרקטיקה זה אומר שינוי גישה. מה זה אומר שינוי גישה? זה אומר להגדיר את מטרות המבצע לפני שיוצאים למבצע, לא אחרי. נגיד במבצע עמוד ענן, למה לא הגדירו את מטרות המבצע לפני שיצאו למבצע? כי לא ידעו מה המטרות, או שלא רוצים. כי העדיפו לא להגדיר מטרות. זה לא נכון, לא אמרו אותם מטרות. לא אמרו מטרות. אמרו אותם בצורה מאוד עמומה. לא, לא אמרו אותם. המטרה היא לצאת למבצע, ובסוף נראה מה יש. כשנתעייף, ונרצה להפסיק, נבדוק מה השגנו. נגיד שזה המטרות, ואז נפסיק. למה? כי למדו כבר לקח מהמבצעים הקודמים. כי כל פעם שיצאו למבצע והגדירו מטרות, הרי לא עבדו במטרות. אז אמרו, למה שנגדירו פה מטרות ולא נעמוד? מה, נגדיר מטרה להחזיר את החיילים ולא נחזיר? נגדיר מטרה כזה וזה? למה? בוא נעשה אחרת. בוא נחליט שאנחנו בימים הקרובים נתקן אותך מה המטרה, וכשנראה שאנחנו מפסיקים את הקרב, אז נעמוד מעל הבמה ונגיד, המדינת ישראל עשתה ככה וככה וככה, ואלה היו מטרותינו מלכתחילה, ועכשיו הוא זוגו מטרות מפסיקים את המלחמה. אתה אומר, טוב, מלכתחילה זה המטרות שלו. זה כמו כאלה שאומרים לך, בתורה יש את כל העתידות. אתה אומר, איך יש את העתידות? איך אני אראה לך שכתוב בתורה, בצפונות, בדילוגי אותיות, באיזה תאריך הוא ימות, מי ימות, מה המספרים שלו, לא טובה, אבל אתה אומר לו, כן, אז אם זה היה כתוב בעתידות, למה לא אמרת לי את זה לפני שבוע? אחרי שזה קרה, כי אם היה קורה משהו אחר, היית גם מוצא לי משהו אחר. אז זה לא אומר כלום, אין לזה שום משמעות. עכשיו, שלב ראשון, שיהיה לך מטרות ברורות. ואם המטרות שלך לא ברורות, אל תצא לקרב. אל תצא לקרב. אתה אומר שהמטרה הברורה אמורה להיות לשתק את הרצונות שלך בעצם? יש מטרה אחרת? לא, אני שואל אותך, מה המטרה? לא, אחת ההגדרה. תראה, מה האמת, מה האמת, מה האמת, מה האמת? המטרה היא לא לשתק את הרצונות. מה האמת, מה האמת, מה האמת? אתה יכול להגיד, לא, אין לי מטרה לשתק את הרצונות, אבל אז, תהיה מוכן לשאת בעלות של הרצונות. אתה לא יוצא למלחמה בכלל, בעצם. יכול להיות שאתה יוצא למלחמה חלקית, תראה, יכול להיות בן אדם, נגיד כמוני לדוגמה, נגיד לדוגמה, לא מדויק, אבל כדוגמה, נגיד שיש לי משהו שמפריע לי נלחם בו, ואם אני לא נלחם בו, אבל למה? כי אני מוכן לשאת את העלות של השני זה שעובר מחר עוד פעם. כי אני רוצה את המשחק הזה. תקשיב, לחסל את הרצונות, זה משהו, אתה צריך להיות מוכן לשלם את המחיר. אם אתה לא מוכן לשלם את המחיר, אז אתה סתם דופק, אתה סתם מתעלל בעצמך. אני לא בטוח שאני מבין בדיוק מה זה אומר לשלם את המחיר, כדי שאני אוכל... לשלם את המחיר, הכוונה היא שברגע שאתה מתחיל תהליך של התבוננות פנימית, המחיר שאתה מתחיל לשלם זה חרדות, פחדים, לחצים, מה שזה לא יהיה. מלחמה בקיצור. בסדר, אתה... אתה עושה את זה כדי להפסיק את המצב של החרדות והפחדים. אבל מה לעשות, אבל מה לעשות שכדי להפסיק את חמת ירי הרקטות, אתה צריך להיות מוכן לחטוף אבדות, נכון או לא? כן. אם אתה אומר לא, אני לא מוכן להיפגע. עכשיו, אם בן אדם אומר לא, לא מוכן להיפגע. אני רוצה לנצח את החמאס בלי להיפגע. יש דרך, תפעיל יותר נשק, תפגע ביותר אחר. אם אתה לא מוכן להיפגע, אתה צריך להיות מוכן שהם ייפגעו יותר. אבל זה או שאתה תיפגע או שהוא ייפגע. אם אתה אומר, אני לא מוכן לפגוע בחפים פשע שם, אתה צריך להיכנס פנימה, ואז יפגעו בחפים פשע שלך. אם אתה אומר, לא, אני לא מוכן שיפגעו, אני לא מוכן אפילו להישרט, אתה צריך להגיד, טוב, בוא נעשה עיגול יותר, בוא נעשה את המעיגול יותר גדול, ונלך עוד צעד אחד אחורה, משם נראה, משם נראה בהם. זאת אומרת, אבל לא רוצה לפגוע בהם, אתה לא רוצה לפגוע בהם, אז זה העלות שאתה תיפגע. כאילו, זה החיים, זה אותו דבר. או שאתה תיפגע, או שיפגעו בך. אם אתה לא מוכן לוותר על הרצונות שעושים לך טוב, אל תתפלא שיש רצונות שעושים לך רע. ואם אתה אומר, אני לא רוצה לפגוע ברצונות שעושים לי טוב, סבבה, זה לא רע. אבל תדע מה המחיר של זה. המחיר של זה שיהיה גם רצונות שעשו לך רע. ואם אתה לא תפתור, נגיד בן אדם נגיד מפחד שלא יהיה לו כסף, אז הוא הולך להשיג כסף, ואז אחרי כמה זמן הוא עוד פעם מפחד שלא יהיה לו כסף. כי בעיקרון זה גם לא משנה כמה כסף יהיה לך, אם אתה מפחד שלא יהיה לך כסף, לא משנה כמה כסף יהיה לך, אתה תפחד שלא יהיה לך כסף. אתה כאילו, מהשרה ייפול לך דולרים, ואתה תפחד אולי זה ייפסק. זה לא משנה מה יקרה, אתה תפחד.
אז הדרך היחידה להיפטר מהפחד זה בזה שאתה בשורש. ורגע, אני, למה אני בכלל רוצה מלכתחילה את הדבר, מזה אתה נפטר? או שאתה מוצא אלטרנטיבה למלא את הרצון בדרך אחרת. אם לא, לא משנה כמה אתה תמלא אותה, אתה עדיין תמשיך להיות משועבד אליו. או אין הבדל בין זה לזה, אם אני שואל. כן, אבל אם אתה אומר, אני לא רוצה להיפטר, רגע, אבל אם אני לא רוצה יותר כסף, אז לא יודע מה, שקר כלשהו, וזה לא משנה מה. אוקיי, אז תהיה מוכן לשלם את המחיר של ה... עכשיו, המסר הכללי, אם אני מחבר את זה למשפט הראשון, המסר הכללי אומר על הקטע של הנחישות. יש לך מטרה? תלך עד הסוף. אם לא, אז נראה בבחירות מה יקרה. אבל אתה אומר שאתה לא נפטרת מכל הסיכון שלך. אתה אומר שאתה לא נפטרת בעצם. לא, השאלה היא, תקשיב, אין פה מטרה להיפטר מהרצון. המטרה היא שתהיה לך את האופציה להיפטר ממנו, או את המוכנות לשלם את המחיר שלו. תבין את הכוונה? מוכנות לשלם את המחיר, זה כאילו... קודם כל, אתה צריך שיהיה לך את האופציה להיפטר ממנו, וכשיהיה לך את האופציה להיפטר ממנו, אתה גם תהיה מוכן לשלם את המחיר שלו. לא הבנתי. תקשיב, אם אתה מול עצמך עכשיו, אם אתה מול עצמך, היית יודע שבכל רגע שאתה רוצה, אתה יכול בשנייה אחת לרצות את המציאות איך שהיא, בלי שום תלונה, אם היית יודע את זה, אז לא הייתה לך בעיה שמרביצים לך. שמאבד מסוים, זה אחת מהסיבות שמדינת ישראל לא מחסלת את החמאס, כי יודעת שהיא יכולה. כי יודעת שאם באמת, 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 והציג יותר מדי, טוב, אז נשמיד אותה וזהו. אם אני באמת רוצה להפסיק לעשן, אני אפסיק. אבל זה לא. וגם לא. עוד פעם. ככה, מה שאני אומר זה כזה דבר, עוד פעם, זה כבר שיחות אחרות, מה שאומר כזה דבר, יש לך רצונות, אתה בודק מאיפה הם באים, אתה נכנס פנימה, ואז אתה מגיע למצב שא' כל יש לך אפשרות לנטרל אותם, ב' כל יש לך אפשרות לבחור, לישון איתם, אבל יוצא לך מזה גם את הדבש וגם את האוקיס. לוקח צ'אנס, כאילו, לא, לא צ'אנס, אתה יודע מראש שאתה תשלם את המחיר, אין פה צ'אנס, זה לא צ'אנס שאולי תרגיש רע, אתה בטוח שתרגיש גם... נכון. מתוך המקום, שאתה יודע שאתה לא חייב לשלם אפילו אגורה אחת. וזה בעצם מה שאתה, כאילו, מקום שאתה נמצא בו? לצורך העניין, כן. ואם לא, אז לא. זה לא משנה, כי זה לא משנה, מה זה משנה איפה אני נמצא בכלל? מה זה משנה איפה אני נמצא? אני אומר לך מה האידיאל. לא נמצא שם, אני אומר לך מה האידיאל, האידיאל. שתגיע למצב, האידיאל, שתגיע למצב. שאתה יכול, א' כל, לנטרל את כל הרצונות, ושאף, וששום רצון לא יכול לפתות אותך, ואז הוא ממילא גם לא יכול לאיים עליך. ובית כל, שאתה עכשיו יכול להגיד, אין בעיה, בוא תפתה אותי, ואני מוכן לשלם את המחיר. וזה לא אולי אני אשלם את המחיר, כי אתה יודע שאתה שלם את המחיר, אתה אין פה משחק, כי לאהוב, פירושו צריך לשנוא מישהו אחר. אתה רוצה משהו, יש לו מחיר, אין פה, זה המשחק. כי אם אתה תשחק שש בש, ואתה תמיד נצח, לא ישחקו איתך. אם אתה תמיד תפסיד, גם נשחקו איתך. כדי שהמשחק יתנהל, אתה חייב נצח להפסיד, נצח להפסיד, בזמנים לא צפויים. כי אם גם מראש ידעו מתי תנצח ותפסיד, גם לנצחו איתך. זה חייב בסוף להיות אקראי, הטוב והרע. חייב להיות אקראי. זאת אומרת, אתה חייב לא לדעת אותו. אם אתה מראש תדע מתי תרגיש אותו, מתי תרגיש רע, זה כבר לא יעלה לחיים. לכן אתה הולך למשחק, זה בעצם העיקרון של לרצות ולא לרצות, כאילו? משהו כזה. זה הקטע של הדבר והיפוכו, שבתוכך אין הבדל, וברמה החיצונית, זה אתה רוצה, זה אתה לא רוצה. עכשיו נעשה הפסקה ונמשיך.